שלום, ברוכים הבאים לערוץ החדש שלנו, אופק גיימינג אייל. אני אעסוק ככה בסדרות מיינקראפט. עכשיו אנחנו כאן בסרטון היכרות בשרת אינפקטד. ניתן טייפ you about description. טוב, שרת די מלא. עכשיו השעה 2 בלילה, בגלל זה נדבר חדש. יום שישי, שבת. טוב, בחרתי את וולד 2 ויצא לי איזה מפה דאונטאון בגיצר. אני עוד מעט שאני אלמד לרנדר וזה, אני אעלה סרטון של מיינקראפט VIP שאני בשרת שם, ו... אני אחזור לכם שיתחיל איך קוראים לזה, הווד שלי. ביי. טוב, אז הנה 10 שניות לתחילה של הגיים. עכשיו בואו נחכה. יאללה, התחלנו. התפזר. איזה מפה משקעת. פעם ראשונה כאן. טוב, יש פאגים בשרת. צריך עזרה מכם הצופים, תוכנות לחינדור, אתם יודעים. צילום אפילו. שם התוכנה לא כזאת טובה, רק 10 דקות אני יכול לצלם. טוב, יאללה, בוא נתקדם. כולם נופלים, לא נכחם. לאן נלך? נעשה איזה משחקון קטן ונתחיל. הנה 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. פאק, יש, אני לא זומבי. פאק, אולי אני זומבי. יש. יו. איזה קטלה. יאללה בלגן. כך. תראו, הופ. חזר. הופ. עכשיו נעשה שער חי. העיקרון של המשחק זה כמו אינפקטד בבלק אופס אולי. אני לא זוכר איזה בלק אופס זה היה. אבל זה אותו עיקרון. זה שהורגים אותך להפך להיות זומבי ואז אתה מתחיל להרוג אותם. פאקינג אותו זומבי. לא הרגתי. יש לי, אני חי. אבל טיפה חיים. כמו שאתם רואים את המד של ה-XP, זה על הזמן שנשאר לבובות. כן, זה משחק עם עיקרון טוב. זה כיף לשחק בו. עכשיו אני גם זומבי, פאק. שיט. חרגו אותי, עכשיו אני לא זומבי. איפה זה? תראה, כל מה שעכשיו רואים בשרת, כאילו, זה ככה, כאילו מחובר. חוץ ממני, אלה נשארו חיים. אתם רואים את זה כל שניה רואה את זה. יאללה, בוא נתקדם. הופה, הסתלטו כאן על המגדל. איפה כל השאר? איזה עייף אני. אי אפשר. איפה להרגום מישהו? עוד מישהו. סליחה על זה. נלך. פאק, איזה לאג. הנה. קיבל סקלטון, איזה אכזרי. אני זומבי.
איפה הם? שמעתי, פצצה. מצא. פתאום כולה פצצה. וואו. וואי וואי. שתראו, גוד גיים. גוד גיים זה פירוש של, כאילו ג'י ג'י זה פירוש של גוד גיים. בקיצר, נגמר לנו כמו שאתם רואים אבות, אז תנו לייק, סובסקרייב, קומנט, תנקיו, ויאללה ביי.